אתם יודעים, רחוב משוגע, הרחוב שלנו מפחיד. אני אומר לכם, אני שומע דברים, אני אומר, אני לא מצליח להבין איך אבא או אמא מסוגלים לגדל את הילדים שלהם היום בתנאי הרחוב המטורפים הללו בלי תורה ויראת שמיים. אני משתגע מזה. אני תופס את הראש ואני אומר, בוא נה, מפחיד לצאת לרחוב. רק אין יראת אלוהים במקום הזה והרגוני כפשוטו. פשוטו. היום הורגים ככה. אנשים דוקרים על חנייה, יעני ככה, על כיסא נוח, על סיגריה, על כלום. היום אין ערך לחיים בגרוש. אין. היום אין כבוד גם. היום אנשים יכולים להרוג גם ילדים קטנים, גם את אישה, ילדים. אין כבוד. אפילו פעם לפשע היה עוד כבוד. כמה שאפשר לקרוא לזה לפשע כבוד. אם זה פשע, אז איך זה כבוד? אבל בסדר, בוא נגיד. פעם עוד לפשע היה איזה... כאילו, היה להם כללים, היה חוקים. היום אין חוקים. היום כל אפס מאופס. ילד בן 12 הולך מביא סכין מטבח. היום יכול להפתיע אותך ילד בן 15 עם אקדח. הרחוב מפגר לגמרי. אז באים מספרים לי, הרב, היה איזה קטע, זה זרק לזה מילה, זה זרק לזה מילה, וואלה, זה לא נגמר עם ידיים, אבל פתאום הוא בא ועשה מעשה, שרף לו, שרף ככה ושרף ככה, ופתאום, הרב, מה אני עושה? וזה בן אדם, יעני אחד מהברנג'ה, יעני אחד שנמצא בתוך הבלגן גם, רוצה לפרק. שמע, דברים מזויים, מה עושים? אני חייב ללכת להגיב, הוא אומר לי. למה אם לא? הוא אומר לי, יצאתי פרש. שימו לב למילה, יצאתי פרש. ודבר שני, אם אני לא מגיב, הם אומרים את זה חולשה, זה כבר פעמיים מה שעשו לי, תגיע הפעם השלישית. אני יושב ומסתכל עליו באהבה וחמלה, ואני אומר לו, אתה לא יודע כמה אני אוהב אותך. ובגלל שאני אוהב אותך, אני אגיד לך את הנוסחה הכי אמיתית בעולם. שמע בן אדם, אל תגיב. מה, אבל אני אצא פרש? אמרתי לו, לא יודע, בתורה אין מילה כזאת, פרש. אני צריך לחפש אותה במילון הארמי-עברי. אני יודע מה זה פרש. אני רק יודע דבר אחד. יש לנו גאווה מסריחה, ובגלל הגאווה הזאת אנחנו יכולים לקבור את עצמנו.